אם יעשו עבירות, זה יבוא בדרך יותר קשה. יותר קשה. ואם כולם חוזרים בתשובה, אז זה יבוא בקלות. אבל זה בא. אבל זה בא בטוח, לא משנה. עכשיו, לפי מה שאתה יודע שם, מה שראית שם, איך זה הולך להיות? זה הולך, לפי מה שאני הבנתי כרגע, המצב שלנו עכשיו, זה בכלל לא טוב. כאילו, לא טוב. מה הולך להיות? הולך להיות משהו שנקרא מלחמה מאוד גדולה, וכולם, כל העולם הזה, יהיה מעורב במלחמה הזאת. כל העולם הזה פשוט יהיה מעורב במלחמה. כולם. כל הגויים, כל הערבים, כולם שתבואו נגד עם ישראל, וילחמו במלחמה הזאת. ואיך זה חיים? זה התחיל, מי שעשו את המלחמה, זה יהיה מישהו שנקרא גוג. כמו שאני הבנתי למעלה, רק למעלה אני הבנתי. קוראים לו גוג. כן. ואתה יודע, גוג הזה, למי אני מתרגם? ואני יודע בוודאות מי זה. מי זה? אובמה. אובמה. הוא התחיל בגוג ומגוג. הוא יהיה זה שהתחיל את המלחמה הזאת, והוא יביא את כל הצבא שלו, והוא יתחיל את המלחמה. הוא ילחם נגדנו. הוא ילחם נגדנו. בהתחלה, כל אחד פשוט ירצה את עם ישראל, את ירושלים, את ישראל, כולם ירצו אותה. את ירושלים. את ירושלים, כן. וכולם ירצו אותה, כל העולם. לא יתייחסו אלינו פשוט, פשוט ירצו. כולם ירצו, כולם ירצו אחד לגבי השני, כי ירצו אותנו. כמה זמן ייקח? מה? לא הרבה. כמה זמן ייקח? הכל זה, כל הדבר הזה, של הדברים הרי ייקח שבועיים. כל הדברים האלה, מה יקרה בשבועיים האלה? מה זה דבר? בשבועיים האלה, דבר רע, זה ימותו יותר מכמה מיליון אנשים. ימותו שם בקטע. הדבר הכי שמציל לפי מה שאני הבנתי, זה רק מי שחוזר בתשובה, כאילו, לומד תורה ועושה גמילות חסדים. זה מה שמציל מהדבר הזה. מה שהגמרא אומרת, ששאלו את רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? אמר רבי אליעזר הגדול, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זה מה שזה יציל אותו. עכשיו תגיד לי, מה זה זה? איזה מלחמה זאת? מלחמה רוחנית? מלחמה של חיילים בחיילים? מה זה? חלק. בהתחלה זה יהיה מלחמה של חיילים. פשוט כל העולם יבוא, פשוט בהתחלה, כל הגויים ילחמו אחד עם השני וירצו את ישראל. בסופו של דבר, מה שיקרה זה ככה, כולם יתאחדו וילחמו נגד עם ישראל, ועם ישראל ימותו הרבה מאוד אנשים. כמה מיליון אנשים ימותו. מלא אנשים ימותו. אלה שלא שמרו תורה. אלה שמרו תורה. ואלה ששמרו תורה מצוות. אלה שמרו תורה מצוות, תלוי. תלוי אם עושו תורה ומות חסדים. יש כאלה שהם דתיים, אבל לא היה כזה אכפת להם, אבל הם חוסיף מיקים כאלה. אבל מי שבאמת מקפיד ותורה ולומד תורה ולומד חסדים, אז הוא תלוי לנצל. איך הוא ינצל? מה? הוא ינצל. מה שיקרה זה דבר כזה, לפי מה שאני ראיתי גם למעלה. מה זה ראית? אתה רואה את זה בסרט קדימה? כן, אני רואה את זה בסרט קדימה. ככה זה. אני רואה את זה בסרט קדימה. וזה בשניות אתה רואה את זה כאילו, וזה מלא מלא זמן. כמו הסרט של החיים שלי, שבהתחלה ראיתי, הראו לי את הסרט של החיים שלי באלפית שנייה, פשוט באלפית שנייה הראו לי את זה, וראיתי כל שנייה שנייה בחיים שלי, שהייתי תינוק, שהייתי ילד, הכל ראיתי. עכשיו בוא נרוץ קדימה. ראית סרט? ראיתי סרט. בוא נקרא לזה סרט, קדימה, זה מה שהולך להיות. כן, אני ראיתי פשוט שכולם יבואו נגד עם ישראל, ויבואו נגדנו, ולחמו נגדנו גם. אנחנו צה"ל כאילו יצליח לעדוף את זה ליומיים לפי מה שאני ראיתי, ואז פשוט כולם ירבו אותנו ולא היה לנו במי להיעזר, רק בקדוש ברוך הוא, ואז מה שיקרה... רגע, מה שאני אבין, במלחמה הזאת צה"ל מחזיק יומיים. יומיים. ואחרי יומיים? אחרי יומיים לא. אין צה"ל? אין צה"ל. אז הכל פתוח? הכל פתוח. עכשיו, אתה יודע איזה... אתה אומר שגוג זה אובמה, ואובמה זה ארצות הברית? כן. והוא יוביל את כל... הוא יוביל את כל המלחמה. מי יצטרף אליו? להצטרף אליו, איראן להצטרף אליו, כל האו"ם, כן, רוסיה, דרום קוריאה, כולם, כל האו"ם, ממש כולם, כולם, כל 70 אומות שעברו נגדנו, 70. איפה דאעש פה? דאעש, מה שהם עשו, לפי מה שאני ראיתי, זה יחטפו אנשים, פשוט יחטפו אותם. יחטפו אנשים שלנו. כן, כמו שעשו לגלעד שליט, כאילו ככה עשו, כאילו יחטפו אנשים ולא עשו אנשים, ויענו אותם לכאלה דברים. עכשיו, מה שראיתי גם זה שהר הזיתים ליד ירושלים, כאילו מי שיזכה להינצל, אז ההר הזה ייבקע לשתיים. וברגע שההר הזה ייבקע לשתיים בשנייה הזאת, המשיח יתגלה לעיני כל חי, כאילו לעיני כולם, לעיני כולם. פשוט כולם יראו שזה המשיח, יבינו, זה המשיח, הנה. הוא יתגלה לעיני כולם, הוא יעמוד בפתח שם של הר הזיתים, והוא יגיד מי זוכה להיכנס ומי לא. מי שלא זוכה להיכנס יצא בחוץ ומת, מי שזוכה להיכנס נמצא לו. תבינו, ממה הוא נמצא, עוד מעט אני אסביר לכם. אז
כאילו מי, אז הוא פשוט נפתח אר וגם... עכשיו, איך זה נפתח? זה נפתח? נפתח לשתיים. פתאום, משהו... לא, לא, יעלו שתי... רעידת אדמה? לא, לא, לא. אטום? לא, לא. מה? לא. יעלו, בהר הליטים יש קרוב, נכון? אז יעלו שתי מתים. פשוט יקומו לחיים שתי מתים, אחד מפור, אחד מפור, וזה יבקע לשתיים. ככה זה יקרה, ומה שאני ראיתי זה פשוט... המשיח, קודם כל זה מישהו שלא חוסר לו, מישהו שחזר בתשובה, שלא עשה לו. הוא חוזר בתשובה. הוא חוזר בתשובה, כן. והוא לא עשה לו, הוא לא עשה לו. מאז שהוא חזר בתשובה הוא לא עשה אפילו עבירה אחת. לא יכול להיות שלו. לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שעשה עבירה. עכשיו זה יכול להיות מישהו שגם ממש מכירים אותו טוב מאוד. מכירים אותו ממש טוב, הרבה הרבה אנשים מכירים אותו. זה מה שהבנתי, אבל כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים שדווקא הוא המשיח. וגם עכשיו המשיח הזה, כאילו המשיח, הוא ילחם נגד אובמה, ולא רק זה, הוא יהרוג אותו, והוא יקבור אותו בארץ ישראל. ואני ראיתי ש... כן, הוא יקבור בארץ ישראל. ואני ראיתי גם שברגע שהדתיים הזה בקיץ 2, אז המשיח נעמוד בפתח, אבל הוא לא יראה מדתיים, יש לו זקן, מזה, מה שהוא יראה זה... הוא יראה לפי הקדושה שלו, הוא יריח את הבן אדם, הוא יריח אם יש לו קדושה, אם הוא טהור, אם הוא עושה מצוות, אם הוא חסדים, כאילו אם באמת הוא יראה שמיים אמיתי ולא יראה עונש, דברים כאלה, כאילו לא, הוא לא אומר, הנה אתה יש לך כובע ויש לך כיפה, אז אתה כאילו, אתה נכנס, זה לא ככה, כאילו באמת, יהיה לו כוח מסוים שיוכל להרגיש את הפנימיות של הבן אדם באמת. נתן, אני שואל אותך שוב, כל זה אתה יודע משם? כל זה אני יודע משם. זאת אומרת, לפני שבוע לא ידעת את זה. לא ידעתי את הדברים האלה, לא ידעתי, אין לי מושג. קראת ספרים וזה, כלום? שום דבר. שום דבר. לא, הוא לא... הוא נמד, הוא לא נמד. הוא לא בחור ישיבה. רגע, שנייה, אני רק רוצה להגיד פה עוד משהו, תסתכלו מה שהוא מדבר ותראו, הוא אומר שגוג זה אובמה, וגוג, אובמה ייפול פה, בארץ ישראל, והשם ייתן לאובמה קבר פה בארץ ישראל. אז יחזקאל הנביא אומר, והיה ביום ההוא, אתן לגוג מקום שם קבר בישראל. יחזקאל. ואתה אומר שהר הזיתים יתבקע. אז זכריה הנביא אומר, שכן, יצא ביום ההוא לחם מקרה, ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציון מזרחה וימה, גג גדולה מאוד, ומש חצי הר צפונה וחצי נגבה. כן, זה חריה נביא. חריה נביא. הוא היה מזמן. וזה בוודאות יקרה אם ימשיך ככה, אם העולם ימשיך ככה, זה בוודאות מה שיקרה. בוודאות. עכשיו, שאלה פה מישהי שאלה טובה, ואני רציתי גם לשאול אותך. איך אני יודע שזה מתחיל? זה יבוא בבלול. קודם כל זה כבר התחיל. זה התחיל? כמו שראיתי, זה התחיל בתאריך כ"ז באלול. זה התחיל כבר. כ"ז באלול, שנה שעברה, תשע"ה. שנה הזאת כאילו, כן, שמה שעברה. בתשרי כבר. אז זה התחיל בשם, 3 ימים לפני ראש השנה, התחיל גוג ומגוג. התחיל המלחמה הזאת כבר. אז למה אנחנו לא מרגישים? כי הקדוש ברוך הוא לא יביא את זה להתחלה. מה שיקרה זה יהיה יום מסוים. שפשוט זה יפרוץ, פשוט מה יקרה, יתחיל איזה משהו שטוב יפרוץ, כל החדשות, הכל, כולם יגידו מלחמת העולם שהתפרצה, פשוט כולם יבינו את זה. זהו, אין זמן, ואז ככה יתחיל, וכולם יבינו שהשם אחראי למעשה הזה. זאת אומרת, יקרה איזשהו אירוע ביטחוני, שמזה יצא מכלל שליטה, וכולם יתחילו ללחם אחד בשני. כן, בדיוק. ובהתחלה הם ילחמו אחד בשני. כן. ואנחנו? אנחנו לא נהיינו חוץ לזה, ואחרי זה כולם יתאחדו, יעבור נגדנו. רואים כבר מתחים בין ארצות הברית לרוסיה וסוריה. אוקיי, בסדר, תראה. אוקיי. מה התפקיד של המשיח? שאלת? אין מתחים, מחזיר בתשובה או משהו?